ומי שמניח תפילין פסולות, לא בלבד שלא מקיים את המצווה, אלא שמברך כמה וכמה ברכות לבטלה שהוא עוון גדול, לכן ידקדק לקנות תפילין מסופר מומחי ירי שמיים. וכן רצות יקרה משנה, מה שהוא בטוח שנהגו לשמע. והאורות טהורות, והאורותינו הרבים מאוד מהמכשלה, ומה שקרים תפילין רצות במישהו, ומי שמוכרים בזה עוד הם פסולים. על זה אנחנו צריכים קצת יותר להאריך. תפילין, איזה תפילין? פעם היה תפילין דקות, היו ידעו לעשות תפילין מאור בהמה גסה. זה הרב נפתל, הרב נסן לספר, לימד אותנו לפני 100 שנה בערך, הוא לימד איך לעשות תפילין מגסר מאור אחד. ראשית כל, יש להקפיד על תפילין מאור אחד. מאוד חשוב שאדם ישתדל לקנות תפילין גסות, שזה מאור אחד. זה גם מחזיק מעמד ולא מתקפל, וגם בטוח שזה כמו שהלכתי. אבל פה זאת יש הרבה חורים. חשוב פה מאוד הנושא של תפילין מהודרות, לדעת איך להשיג את התפילין מהודרות. למה? יש לך גם כן לנושא הזה של אשים. אשים, אסור לחצוץ, זאת אומרת, לא לחצוץ, אלא לגרד לישים. אשים בולטת. איך זה צריך להיות? אתה צריך לדחוף מבפנים ולהוציא את זה. יש מומחיות מיוחדת שהלכתית. אשים זה בעייתי, ואיך לעשות אותו נכון. אם אדם לא ירא שמיים מספיק, הוא יעשה את אשים לא כמו שצריך. אשים זה פסול. חשוב וגם כן, שלא יסתום את החורים, ויעשה את זה כמו שצריך. זה לא כך. תפילין לעשות, צריך גם ירא שמיים שיהיה. לא רק מומחה טכני, אלא גם ציפייתי. זה דבר אחד. דבר שני, גם עיבוד האור צריך להיות לשמע, שהוא יעשה את זה ערבי. אני ראיתי את הפרשיות, זאת אומרת ככה, הוא שם את זה בסיד, היהודי שם את זה בסיד, ואחר כך ערבי, אחרי שזה עובר לאיזה כמה ימים, לוקח את זה וממשיך לאבד את זה. אז כנראה, כיוון שעיקר, שגם שם צריך להיזהר, אלה שעובדים עם ערבים, שילמדו טוב את ההלכות, איך צריך לעשות את זה, שזה יקרה המעשה שלהם, את המעשה של הגוי. זה עובד עם גויים. זה עבודה שחורה, להוציא את האור מן הסיד, תכניס את הסיד, להוציא את זה מהסיד. זה עבודה לא פשוטה. כן, חשוב מאוד להקפיד שם, שאדם שעושה את זה עם שותפות של גוי, את העבודה שלו משותפת עם הגוי, שישאל רב בדיוק באיזה אופן צריכים לעשות כמו שצריך. אז נזכור, תפילין גסות, והמוכר, אם הוא מוכר שלא יותר קל, אז אתה יכול לבחון לדעת, להתעניין עליו. הבעיה בתפילה, כשהמוכר את התפילין של אחרות, של אחרים, אתה צריך לסמוך עליו שהוא מתבדק, שיהיה שמיים, שיהיה את הלכות, שזה כמו שצריך, זה כבר יותר קשה לסמוך. יותר חשוב, בעניין הזה לדעת, אצל מי אתה קונה את התפילין, מי עשה, או לפחות אם אתה קונה אצל מישהו שסוחר, שמי יש לך ירי שמיים שקונה, באמת מירי שמיים, ולא סתם קונה תפילין בזאת. זה מה שהוא כאן מזכיר כאן. נותן לרבים רבה מכשלה במה שקונים, ותפילין לצאת מישהו לפי שאותם בזאת יוצאו. וכל ירי שמיים ייתן לליבו, אם על מלבושה וקהילה ומהדר שיהיו כתיקונם, כל שכן וקבצי השם יתברך, שמו ולא יצמצם ויחפוס על הכסף, אלא יעדר לקנות אותם שהם בוודאי קשירים, אף של בחירה עבורה, ואלה שהם יודעים ליותר ביוקר, שיקנה אותם. כן, זהו מה שכאן אומר. עכשיו, מי זה הסופר? זה יש פה גם כן בעיה גדולה עם הסופרים. למה? כתיבת תפילין היא בעיה מאוד קשה. קרתה טעות, אתה לא יכול לתקן את זה, אם זה עברת הלאה, יש כלל שבתפילין חייב להיכתב לפי סדר. אם אתה מגלה שיהיה לך טעות באמצע, אתה חייב למחוק עד הטעות. עד הטעות, ואם יש שם שמיים באמצע, אתה לא יכול למחוק. אי אפשר לתקן. אתה חייב למחוק את כל מה שכתבת. זה ניסיון קשה מאוד, כתבת פרשה שלמה, פתאום אתה מגלה שבהתחלה יש שם טעות. אתה רוצה לתקן את זה, אי אפשר. זה ניסיון קשה מאוד. כתב, עבד איזה שבוע, פתאום, מצא אפשרות. היום יש לנו גם המחשב, היום המחשב בודק. כי מה שבן אדם עושה, זה יכול לטעות הרבה פעמים.
השם, שלא יהיה טוב. עכשיו, עוד דבר, אנחנו קצת נעריך פה את העניין הזה של העניין של תפילים. מתי מניחים תפילים? אנחנו רגילים להניח תפילים בשעת התפילה. מה אם מנחה תפילים כל היום? למה אנחנו לא מניחים תפילים כל היום? הגאון מוילנה היה להניח תפילים כל היום. והתלמידים שלו, אלה שרואים בשיטה שלו, אז משפחת זילרמן, המוסדות זילרמן, שהם פה, כל התחום שיטת הגאון מוילנה, שם הישיבה הלאומית כל היום תפילים. למה אנחנו עושים את זה? אנחנו חוששים שהגוף שלנו לא נקי, והמחשבות לא תמיד יש תאורות שלנו. יש רדינים. יש מצווה חיובית, נניח כל יום תפילים. יש מצווה נוספת שכל היום נניח תפילים. את המצווה הנוספת שכל היום נניח תפילים אנחנו מצמצמים בגלל שאנחנו פוחדים שלנו נתנקים. את המצווה הזאת שחייבים כל יום להניח, אנחנו לפחות נניח בקריאה שלך בית ושמונה עשרה. לפחות. אז יש לנו שני חיובים. יש חיוב אחד של כל יום, זה אי אפשר להתחבק ממנו. יש חיוב כל היום. אני חושב שכל היום אנחנו מקידים כדי שאנחנו נמנה כל הראש. זה רק נתחיל בתפילה. אחר קצת יותר לדבר מה זה סופר נכון קצת תסביר יותר את מצליח איך לקנות את התפילה כשאדם לא יודע, אדם נכנס סתם לחנות לא כדאי לקנות תפילה נכונות אדם צריך לקנות תפילים במקום שהוא יודע שזה צוות שעושים מה שצוות עושה זה לא קל לדעת איפה, מה אדם יודע, הלך לחנות שמוכרים תפילין וקונים. אני לא יודע למי שקנה עד לחנות, מה לחנות רוצה להרוויח, בוודאי שקונה הכי זול שיכול.